חיים בעידן שמספק לנו יותר מדי סיבות לחרדות קיומיות. חלקן הגדול מתקשר לכסף, חלקן לסיכוי לחלות במחלות כל מיני שונות. על האיידס פוביה אני אדבר עם פרופסור גידי רובינשטיין, פסיכותרפיסט ויועץ אקדמי בבית הספר למדעי ההתנהגות במכללה האקדמית נתניה. שלום גידי וברוך הבא לאסקימו מומחים. ערב טוב שרון. גידי, לחשוד מאיידס באופן קבוע, זה מעיד על איזושהי הפרעה אישיותית, או שאולי על התנהגות נורמלית ובריאה שמכוונת אותנו היכן לדאוג? אנחנו חיים, או כמו כל התופעות הפסיכולוגיות, התופעות הפסיכולוגיות נמצאות על רצף. במקרה הזה רצף שנע בין קצה של הזנחה, והמיתוס הישראלי שיהיה בסדר, ואנחנו רואים הרבה גברים בעיקר שלא מכירים בכלל את רופא המשפחה שלהם, לבין דאגה מופרזת שלמעשה משתקת מפעילות. במקרה הספציפי של איידס פוביה מדובר במקרה פרטי של היפוכונדריה, בהנחה שנעשו כל הבדיקות לשלילת מקור אורגני, וכאשר המטריה הכללית של ההפרעות האלה הן הפרעות חרדה, באשר הן חרדה מגורמים שונים מסיבות שונות, מתחתיה יש לנו את ההפרעה האובססיבית קומפולסיבית, OCD, מתחתיה יש לנו את ההיפוכונדריה, ומקרה ספציפי של היפוכונדריה זה איידס פוביה, כאשר בזמנו נניח לפני שהיה איידס, מה שכיכב יותר מכל זה סרטן, פחד מסרטן. בשלב יותר מאוחר או מוקדם זה היה פחד מהתקפי לב, ואז אנחנו מכירים הרבה התקפי חרדה שהם בצורה של סימפטום של התקפי לב. כיום או מאז שנות ה-80 באמת עולה הנושא של איידס פוביה. פעם חשבו שהפחד מאיידס, הפחד המופרז מאיידס, הוא ספציפי להומוסקסואלים שנחשבו כקבוצת סיכון גבוהה במיוחד לאיידס, ואז בתוך אותם הומוסקסואלים, מי שהיה לו נטייה לחרדה, פיתח את האיידס פוביה. כיום אנחנו יודעים שהספקטרום הוא הרבה יותר רחב, וגם אנשים שיושבים על אסלות או יושבים סתם על ספסל או מה שמאוד שכיח, עובדים בתחום הרפואה, אחיות שלוקחים דם, שבאמת צריכים ללבוש כפפות, לפעמים זה מרחיק לכת, וכתוצאה מכך הם מפתחים על בסיס אישיותי, חרדתי, כן, לא מדובר באדם שחוץ מהעניין הזה הוא שמח ומאושר ורגוע, אבל כשיש איזו נטייה חרדתית בסיסית, היא יכולה להתלבש יפה על העניין הזה של איידס פוביה. מעניין אותי גם לדעת האם פחד ממחלה, במקרה זה מאיידס, היא דרך להשיג שליטה? יכול להיות שזה באמת מאפיין אנשים שמחפשים יותר שליטה בחיים שלהם במה שקורה להם? אמרנו שהיפוכונדריה היא מקרה פרטי של OCD, ולאנשים OCD יש עניין מוגבר בשליטה. אנחנו יכולים לראות את זה, בעצם כולנו חיים בפחד מפני המוות. כן, יש את העניין של פחד מחוסר ודאות, ובסופו של דבר כולנו מאמצים לנו כל מיני מנגנוני הגנה או התמודדות, איך להתמודד עם העובדה שהחיים הם סופיים. זה יכול להיות השתייכות לדעת שמבטיחה חיים של העולם הבא וכו'.
במקרה של איידס פוביה יש ניסיון, או של היפוכונדריה בכלל, יש ניסיון למקד את הפחד מהמוות בעניין שהוא מאוד מפחיד, אבל לכאורה אם אנחנו נעשה את כל הצעדים הדרושים והלא דרושים, או שהפציינט חושב שהם דרושים, אז לכאורה כל העניין של פחד ממוות בלתי נמנע הוא לכאורה בשליטה. כי אם הוא יעשה כך וכך בדיקות ולא יעשה כך וכך דברים, הוא כאילו הוא חי באשליה שהוא מונע את מותו. זה נכון מאוד. אני חייבת להודות שהרגעת אותי ברגע שהסברת קודם שהפוביה היא בעצם תת תופעה של חרדה כללית אולי ושל נטייה להיפוכונדריה, וזה חשוב שאנשים יזכרו. פרופסור גידי רובינשטיין, אני מאוד מודה לך על הדברים האלו. תודה רבה לך.